שלום וערב טוב לכם מאצטדיון בלומפילד, ליגת הבורסה לניירות ערך, שמחה לחזור אחרי חודש וחצי ללא פעילות. מכבי תל אביב והפועל באר שבע, שתי הנציגות האירופיות שלנו, הן אלה שיחגגו יחד איתנו הערב את חזרתו של הכדורגל הישראלי אל קר הדשא. חומה קטנה של באר שבע, חומה גדולה של מכבי תל אביב, וז'וזואה אחד שבועט החוצה. זה היה קרוב מאוד, אבל לא פוגע במסגרת. טננבאום כאילו הזמין אותו לבעוט לפינה שלו, נכנס ממש לאמצע, שים לב, משאיר לו את הפינה הזאת פתוחה לגמרי. ז'וזואה עובר את קרצב בקלילות, מרים ראש, יש לו עוד שלושה שחקנים באותו קו איתו, רק צריך לבחור. הנה הבחירה שלו לאגודלו, אגודלו נכנס, אגודלו חייב להפקיע, אבל הוא הולך אחד יותר מדי, וז'וזואה מפציץ את המשקוף, והקולט לבועט, וטננבאום לוקח. וואו, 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 איזה בליץ על השער של מכבי תל אביב. טיבי, זה כדור טוב לייני, צריך להוציא החוצה, זה מה שהוא עושה. אלמוג, ביטון, החוצה. ביטון בעט החוצה כי הכל היה טיפה לאט מדי, עוד עצירה, עוד נגיעה, ואז שחקני באר שבע התקרבו וכבר מנעו מביטון את ההזדמנות להפקיע. הנה עם הכדור. איזה הכנה לשכטר שמחמיץ החמצה שפשוט אסור לו להחמיץ. גם הוא יודע את זה. איתי שכטר. כדור ענק של דן ביטון שפעם בחצי שעה מראה לנו כמה יכולות יש לו. משחק החזרה של ליגת הבורסה לניירות ערך מסתיים בקולנות חלושה. 0-0 מאכזב במכבי תל אביב להפועל באר שבע.